11 חודשים אחרי שהניחו את אבן הפינה לבניית בית המשפט בקריית שמונה, הבוקר פתחו את בית המשפט הצפוני בישראל ברוב פאר והדר. שר המשפטים, נשיא בית המשפט העליון ובכירי המשפטנים בארץ הגיעו לשם. כתבנו רן בר מעוז הצטרף לחגיגות הצדק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הטוב והאמיתי. אמן. קריית שמונה 11 בבוקר, ההתרגשות בשיאה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. העיר הצפונית שהתרגלה לעלות לכותרות בכל הקשור לסגירה, מתנסים, ספרי המפעלים ומה לא, התהדרה היום בפתיחה החגיגית של אחד מבתי המשפט היפים בארץ. בקריית שמונה, שהיא עיר והם בישראל, לא רק בכדורגל, תהיה גם עיר והם בישראל בתחום המשפט. הגיע הזמן שסוף סוף יחול שינוי כלשהו בכל המערכת של בתי המשפט המיושנים והמגעילים של מחוז הצפון. חגיגה אמיתית. לא הרבה אנשים יודעים שבעבר, לא לפני הרבה זמן, התקציב של כל המבנה הזה היה צריך להתחלק בין מספר בתי משפט במחוז. והרבה עבודה ולחץ שכל התקציב יהיה רק לטובת קריית שמונה כדי לגמור את המבנה. אחרת הוא היה נמשך עוד מי יודע כמה. צמד המילים שמעדד בין הקירות החדשים חוזר על עצמו ללא הרף. היום יום חג. יום חג. כן, בהחלט זה יום חג. יום הזה הוא יום חג. 11 חודשים לאחר שהובטח, לראשונה מזה שנים רבות גם קוים. החל מהיום את המסדרונות הצרים והקירות התחובים. אנשים דורכים אחד על השני, זה לא ראוי. יחליף מבנה העונה לשם היכל צדק, ולשם שינוי, המבנה הולם את השם. אני זוכר כילד שהייתי הולך לשמוע משפטים במסגד ליד בית ספר דנציגר, וזה היה ממש בדיחה, ואחר כך בית המשפט לצעריך, אמר את השופט גרוניס, עלוב, אז אני גם חוזר על המינוח הזה, בית משפט עלוב. אצלנו כמו ישראלים טובים, עם האוכל בא התיאבון. בית המשפט הזה, שההיכל הזה יהיה יעלום נוסף בכתר האליפויות שהעיר הזאת הולכת וצוברת. ובין לבין המוזמנים לפתיחה החלו לפנטז על תנופת בנייה. צריכה להיות התחלה של פתיחה של המתנסים בקריית שמונה. אין כל סיבה שמחר הפנטסים לא יפתחו בקריית שמונה, יש מבנים יפיפים, יש צוות, יש ראש עיר. אני מקווה שאחרי סוכות זאת תהיה הבשורה הבאה שנחנוך עם שר החינוך גם את המתנסים. בית המשפט הנוכחי ישמש לדיונים פליליים בלבד. המשמעות היא שהחל מהיום בכל נושא אזרחי, תושב קריית שמונה ייאלץ לנסוע עד לצפת. זה לא רק הנקודה של להתרטר בנסיעות, בתי משפט ישנם, אבל הם נמצאים במקומות מאוד מבוזים, מבזים ומוזנחים. מצטרפת אליי כעת לאולפן עורכת הדין סמדר ויינברג ממעיין ברוך, מפעילות המאבק בהפרדת סמכויות בתי המשפט בגליל. ערב טוב לך. ערב טוב. אז היום יום חג, כמו שנאמר בכתבה, אבל אני מבינה שאתם לא הצטרפתם לחגיגות. לא, זה ממש לא מדויק. הצטרפנו לחגיגות כי זה באמת יום חג. זה לא היה פשוט להגיע לסיטואציה הזו. זה פשוט מצער שכבר מגיעים עד השלב הזה, משיגים את התקציבים, ובאמת כל הכבוד לאנשים שטיפלו בכל העניין הזה והגיעו לכאן, אז לא יכול להיות שלא יהיה לנו מחלקה אזרחית. יש, זה פשוט לא יעלה על הדעת. וזה הכיוון של המאבק שלנו בעניין הזה. אני רואה פשוט, בוא נאמר, שלוש בעיות מרכזיות מה שקורה. בעיה ראשונה זה שיש לנו פה בעיה, עשו את הפעולה הזאת לא ממש לפי הספר. יש דרך המלך לסגור מחלקה אזרחית. זה חייב לקבל איזשהו אישור של שר המשפטים, של נשיא בית המשפט העליון, זה לא קרה. אז אני מבינה שעכשיו בית המשפט בעצם מטפל בעיקר בפלילים, וכמו שנאמר בכתבה, כל מי שרוצה לטפל בעניינים אזרחיים צריך לנסוע לצפת? לצפת. א', זה בית משפט שזה פשוט בלשון המעטה, אני אגיד, ממש לא נעים להיות שם, להגיע לשם. גם לא יכול להיות שסגרו פה שירותים בקריית שמונה. אני הייתי מצפה מכל ראשי הרשויות באזור, לא רק ראש עיריית קריית שמונה, גם אחרים, להצטרף למאבק שלנו. בינתיים רק ראש מועצת מטולה, הרצל בוקר, הודיע על כך באופן רשמי. מה באמת אתם מתכננים לעשות? ראשית, אנחנו פועלים קודם כל במישור הפרטני. בכל התיקים שעשו לנו את השתלת החלטות מעבר, אנחנו פועלים באופן פרטני. יש דרכים, כמו שהזכרתי קודם, לא ניכנס לפרטים, אבל זה לא ממש לפי הספר, זה לא ממש חוקי. עשו פה איזה עוקף יריחו. שנית, אנחנו הודענו להם חד משמעית שלא רצינו להגיש בגץ לפני הפתיחה, זה נראה לנו לא לעניין.
שאם זה יישאר ככה, אנחנו נעתור לבגץ. זהו, כי בתי המשפט בעצם אמרו שאתם מאיימים בתביעת הבגץ הזאת כבר חודש, אבל בעצם אם זה כל כך לגיטימי, לא הגשתם אותה, את אומרת, בגלל שחיכיתם. אנחנו חיכינו, קודם כל, מה זה לגיטימי? קודם כל צריך למצות הליכים. מה, אנחנו משחקים פה באיזה משחק? רוצים, מתים להגיש בגץ? לא רוצים, זה לא בגלל שממש רוצים להגיש בגץ. אנחנו רוצים שלתושבי הגליל העליון, גם בקריית שמונה, אם היא עיר ואם בישראל, אז איך זה שבעיר ואם בישראל, עם כל הכבוד לשר המשפטים, אין מחלקה אזרחית, שהוא יסביר לי את זה. צודקת ואנחנו נמשיך לעדכן ונראה מה קורה עם הבגץ שלכם. תודה רבה לך.